הציבור הישראלי אוהב להשקיע בנדל"ן בחו"ל, אבל לא תמיד מקבל מענה אמין, שקוף ורווחי. כדי להבין את הנושא לעומק, הזמנתי לראיון את נועם עמרם, מחברת ההשקעות ריאלטי בנדלס, המנגישה לציבור אפשרויות להשקעות נדל"ן חכמות במינימום סיכונים. שלום נועם. שלום אורנה. קודם כל אני שמחה שתספר לי על החברה, מה החזון העסקי שלכם, ומה הבעיה שאותה אתם באים לפתור לציבור של משקיעי הנדל"ן. החזון של החברה הוא להפוך השקעות בנדל"ן למשהו פשוט, בטוח ומתאים לכל כיס. הבעיה המרכזית שמשקיעי נדל"ן היום חווים פה בארץ, זה שסכום הכניסה, רף הכניסה הוא בדרך כלל גבוה, ואין להם את הידע לאמוד את הסיכונים שאליהם הם נכנסים. הרבה פעמים חברות שמשווקות נדל"ן מציעות תשואות גבוהות, אבל המשקיע הממוצע לא יודע לדעת בדיוק את הסיכון אליו הוא נכנס. לכן אנחנו בעצם חברנו להרבה מאוד חברות נדל"ן מקצועיות באזורן ובתחומן, בכל העולם, ופיתחנו פלטפורמה דיגיטלית וחדשנית, שמאפשרת השקעות החל מסכומים לא גבוהים, ובעצם מאפשרת פיזור סיכונים מאוד מאוד רחב, והפכנו השקעות בנדל"ן לפשוטות וקלות. דיברת על רמות שונות של סיכון בקרב המשקיעים. האם רמת סיכון נמוכה יותר משמעותה רווח קטן יותר? תראי, בדרך כלל כן. כי חברות נדל"ן שיודעות לגייס כסף זול, יגייסו כסף זול. אם הן מגייסות כסף ביוקר, סימן שיש להם קושי בלגייס את הכסף, ולכן טמון פה סיכון אינרנטי בתוך הסיפור הזה. זה בדיוק אותה נקודה, איפה שריאלטי בנדלס, איפה שהמודל הייחודי שלנו פועל לטובת המשקיעים. כי אנחנו משקיעים בעשרות ומאות פרויקטים, יוצרים פיזור סיכונים מאוד מאוד רחב. אנחנו קוראים למוצר הזה בנדל. מישהו שמשקיע בבנדל, גם אם פרויקט אחד או שניים בתוך הבנדל הסתבכו או נכשלו, זה לא משפיע בצורה דרמטית על כל הביצועים של אותו בנדל, אותו פיזור סיכונים שלמעשה היום רק העשירים ביותר מסוגלים להרשות לעצמם. באיזה מקומות אפשר להשקיע בעולם דרככם? איזה הצעות יש לכם כיום למשקיעים הישראלים? כן. אז היום יש לנו כבר כ-15 בנדלים ברחבי אירופה. אנחנו מתפתחים גם לבנדלים נוספים בארצות הברית ממש בחודשים הקרובים, מה שמאפשר למשקיע לבחור איזה בנדל שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה להשקיע, את רמת הסיכון שהוא רוצה. מגוון אפשרויות. נכון. הרעיון שלנו בעצם שהכלים המיוחדים שאנחנו מאפשרים למשקיעים דרך הפלטפורמה הדיגיטלית והחדשנית שלנו, לא קיימים לו כשהוא הולך למשקיע בפרויקט אחד. אם זה הסכומים ופיזור הסיכונים, אם זה הניהול של ההשקעות בצורה דיגיטלית ופשוטה, אם זה היכולת של המשקיעים, גם פיתחנו מנגנונים שמאפשרים למשקיעים לצאת מאותן השקעות, ובכלל לנייד השקעות מבנדל לבנדל. נמאס לך מהשקעה בהונגריה, אתה רוצה לעבור להשקעה בלוס אנג'לס. זה אפשרי. בלחיצת כפתור אתה תוכל לעשות את זה אצלנו. אז נועם, מה קורה כשמשקיע רוצה לצאת מההשקעה? איך באמת עובדים אותם מנגנונים שעוזרים להנזלת הכסף של המשקיעים? קודם כל המנגנונים שדיברנו עליהם קודם, גם זכינו עליהם לפרס על חדשנות עסקית מהאיחוד האירופי, מענק על חדשנות עסקית. בגדול, כשמשקיע רוצה לצאת, הקמנו מספר מנגנונים. דבר ראשון, עד 20% מכספי ההשקעות בבנדל מושקעות בהשקעות שהן יחסית נזילות, כך שזה תומך בדינמיקה של כניסה ויציאה של משקיעים. מעבר לזה, כסף חדש שנכנס לבנדל תמיד מיועד, דבר ראשון, להוציא כסף או להוציא משקיעים שמעוניינים לצאת. ודבר שלישי, בדיוק כמו שבנדל יודע לגדול כשנכנס אליו עוד כסף ולרכוש עוד נכסים, הוא גם יודע להצטמצם ולקטון כשמשקיעים רוצים לצאת, פשוט מממשים חלק מהנכסים ומאפשרים בעצם יציאות גמישה למשקיעים. אתה אמרת שהחברה קיבלה מענק כספי מהאיחוד האירופי, נכון? על חדשנות עסקית. למה לדעתך בחרו בכם? קודם כל יש לנו פלטפורמה חדשנית, booking.com של השקעות בנדל"ן. זה לא קיים היום, אנחנו מחברים קרנות נדל"ן מכל העולם בפלטפורמה אחת, והופכים את החיים קלים לכולם. לאותם משקיעים אנחנו מאפשרים פיזור סיכונים מאוד רחב ולהצליח יותר טוב בהשקעות שלהם, ולאותן קרנות אנחנו בעצם מביאים עשרות ומאות מיליונים של משקיעים פוטנציאליים, שאחרת לא יכולים לעולם להיות לקוחות שלהם. להיות חלק מזה. איזה קריטריונים יש לכם בבחירת השותפים המקומיים ברמת חברות הנדל"ן, ואיך זה פועל לטובת הלקוחות שלכם בסופו של דבר? כן, אז קודם כל, בחירה של שותפים לדרך זה תמיד דבר מסובך ומקצועי, וזה חייב להיות בצורה מאוד מאוד מוקפדת. אנחנו בוחרים חברות נדל"ן שיש להם ניסיון רב בשוק, שיש להם הוכחות מוניטין. על מוניטין, שהן יכולות להביא מגוון רחב של הצעות, שיש להם ידע וערך מוסף, ושיודעות גם להביא עסקאות שיש להם בטוחות טובות. אני מודה לך מאוד, נועם. תודה. תודה, אורנה. היה לי כיף.
המעבר להשקעות אונליין בנכסים בכל העולם הביא למהפכה בתחום השקעות הנדל"ן. אז אם עדיין לא הצטרפתם, זה הזמן. תודה, נועם. תודה, אורנה.